טאגה, זוויתי. עכשיו משחק טוב בנגיעה אחת, יש פה הזדמנות למתפרצת טובה, וילנר יכול לשים את אלפסי מול שוער. מה עושה וילנר? הולך לבד, בועט עם שמאל, פנימה! לירון וילנר! 29 דקות במשחק, כבר אמרנו לכם, השחקן הפעיל בנתניה, וידענו כשהוא בועט עם שמאל זה מסוכן, עכשיו זה גם ברשת, 1-0 לרובן עטר, ולחבר'ה בצהוב שחור, נתניה יורדת ליגה, אבל לפחות פותחת את העונה בגדול, שער גדול, רן. כן, קודם כל בוא נדבר טיפה על החוכמה של לירון וילנר, הוא מוביל את הכדור, עושה לו אלפסי, תנועה יוצאת מן הכלל הצידה, גם אתה נפלת במלכודת שהיה צריך למסור, אבל מ-15 מטר לירון וילנר עשה את הדבר הכי נכון, כי אם הוא היה מוסר לאלפסי, עדיין היה צריך עוד מסירה בשביל לתת גול, נותן גול של חלוץ גדול.